לבית ביכלן, ילידת זגרב, יוגוסלביה. הייתה לי משפחה, היא נמחקה כולה. הפסדתי אבא, הפסדתי אמא, סבא, סבתא, לא נשאר כלום. את אבא לקחו בדיוק ביום הולדת שלי, כשהייתי בת שנה, אספו אותו פשוט מן הרחוב, ושלחו ליסנובץ. מחנה ריכוז ידוע לשמצה, היה שם מנהג לרצוח עם נשק קר, והם היו אכזריים בטירוף. אמא, סבתא ואני נעצרים לחוד, ומובלים ללובורגרד, זה היה מחנה בתנאים איומים. אמי הייתה אישה אמיצה, היא עוטפת אותי כמו חבילה סגורה, אני לא יודעת אפילו איך נשמתי שם. היא תולה אליי פתק, זה הפתק שאמא תלתה לי על הצוואר, זה שמי, תאריך הלידה, בלנקה זיצר, קרובה לאמא שהייתה בדודה שלה, למסור אותי לה בתקווה שהיא עדיין נמצאת בעיר. זה הכי קרוב לאמא שאני יכולה להגיע. סתם לבכות. אני שמרתי את זה אצלי הרבה זמן. היה לי קשה להיפרד. ובסוף נסעתי. זה כאן שמור יותר טוב מאשר אצלי. כך אני חושבת. הם הצילו נפש אחת. הם היו הבית שלי, ואני אהבתי אותם, והם אהבו אותי. והם סיכנו את חייהם בשביל הילדה הקטנה הזו, שלא הייתה משלהם. ואחר כך באה בלנקה אחרי המלחמה ב-45, והעמיד אותי בפני העובדה. את יהודיה ושמך דינה. בגיל 8.5, בדצמבר 48, עלינו לארץ. אני עשיתי דרך ארוכה מכלום כלום עד לאישה עצמאית. סיימתי תואר שני במדעי הטבע. הקמתי משפחה בשנת 70. יש לי 6 נכדות ונכד. בדרך כלל בשמחות, כשכל הנכדים מסביב וככה, אז פתאום הבת שלי מסתכלת אליי. הבת שלי מסתכלת אליי ואומרת לי, אמא, אל תבכי. כי אמא שלי לא זכתה. אמא לא זכתה לראות את זה. תעלה המשואה. נשמע. דין החן מדליקה את הנשואה ומצידה הבנה, בועז חן. משואה שלישית יעלה אנדרי קלרשו, יליד בוטשן, רומניה.